קוראים לזה נדות ירדת שכבות. אפשר לקנות אצלכם? אפשר לקנות, אפשר להזמין לחג, אפשר הכל. אני ואלבה גם עושות, אפשר לעקוב אחרי אלבה, לילי, ולראות מה אנחנו עושות לחג. יפה, מה את עושה עכשיו? זה דגים, אצל המרוקאיות הספר מתחיל בשימי שמן, אצלנו מתחיל בשימי אגוזים. אז אנחנו עושים דגים ברוטב אגוזים, עם שום, חומץ והמון כוסברה. אני חייבת שתיתם את המוכן בשביל שתבין מה זה הולך להיות. אבל נתחילי לבשל. אני טוחן את האגוזים. אז בזמן שהיא טוחנת את האגוזים, אני שמה קצת מלח בקמח. שמה שום. טיפה מערבבת. וטובלת את הדג שלנו בקמח ומלח. שמה קצת כוסברה. בעצם אנחנו עושים אותו ממש ממש. רגע, לילי, אחת. טוב. את טובלת את הדג מלח וקמח. קמח רגיל? תגידי, רגע, לאט, לילי, מה שם פה? תקשיבו לצליל. שמתי אגוזים, שום, כוסברה, מלח, חומץ, סבבה? ושמן אגוזים שאני עושה במסעדה. מי שרוצה מוזמן. אבל חייבת לטעום את זה, זה טעם? שמן אגוזים מקורי. שמן אגוזים מקורי ש... חברות, אני אקח לכם שנבין. אז בעצם את טוחנת את הסבטי בול עם השום והאגוזים. נכון. היא עושה את הרוטב. את מטגנת... זה בעצם נהיה הרוטב הירוק? רגע, בואו לא נדבר כולם ביחד. את מטגנת את הפילה דג עם הקמח, נכון? נכון. איזה דג אנחנו? באיזה דג אנחנו? אפשר עם כל פילה דג לבן? אפשר עם כל פילה דג לבן לעשות את זה, וזה יוצא מושלם. כן. עכשיו, מה שקורה בסדנאות שלנו, שדרך אגב, הסדנה הראשונה יוצאת ביום שני הקרוב, והיא קורית אצלי במסעדה, שאנחנו לוקחים נושא, למשל לקחנו עכשיו, רגע, אל תדברי קרוב לכי לשם, אני אעשה לך את בואי לפה. למשל עכשיו לקחנו נושא ראש השנה, אז תראו בעלי סיגר הנפלאים האלה, איזה מכינה אותם בעצמה, והיא לוקחת את הדגים, את המטבח הגרוזיני, מפרקת ומכניסה למטבח המרוקאי. סליחה שנייה רגע לילי, באיזה דרגת תחילה? עד לדרגת משחה. רגע, ולא שומעים? הרוטב הזה? רגע, אני מעוגה בפה, אני לא יכולה... אני איתה. אבל לא אוכל את המתוק. אני לא יכולה הרבה טעמים. מה זה? אמא'לה ואבא'לה, מה זה? מה זה? אין, זה נפלאות הרטבים הגרוזים. מה זה? מה יש בזה? יש בזה את כל סוגי הירק, מנענה לרשת, וכל מה שאתם רוצים. זה לא פסטו, אין בזה שמן. אבל יש בזה חמיצות. יש בזה חמיצות ולחומץ. אנחנו לא משתמשים, לא בלימון. לילי, היא תגידי את המתכונת. כל הירוקים וטחונים, רגע, טחונים עם? כל הירוקים טחונים עם חומץ, מלח ומלא שום. מעולה. אז זה שום. איך את מכינה את הדבר הזה שאני... עם כל הכבוד לגרוזינים זה צ'מיצ'ורי. עם כל הכבוד, דומה, בלי שמן. בלי שמן. בחברים, נכון? כן. בלי שמן, זה משרד שלנו? עוד לא. אנחנו, את כל הטוב הזה, שהכנס כאן כדי להעביר אותו למטבח שלנו. רגע, אפריקאי. טוב, זה מספיק? תגיד, זה מספיק לעכשיו. בואי נוסיף עכשיו עוד קצת. מים? מים. יאללה. תערבבי. יאללה. וכדי להפוך את זה למטבח המרוקאי, מה עשיתם? אנחנו מוסיפים פלפל חריף, הרבה כוסברה. יאללה, תראי להם, בואי נקצוץ. קודם כל נסיים. זה הרוטב, זה מה שיוצא בסוף, אין צורך. נכון. פאולה, אין צורך. בבקשה. איפה, תראי להם איך את עושה את המרוקאים על דג הזה, בבקשה. יאללה. אז אנחנו לוקחים פלפל חריף, בנדיבות, סכין טובה. זה אגוזים? הנה, אנחנו לא לוקחים מיד ליד לעולם. עזבי, עמוק העולם מאחד לא אוהב, הכל טוב. וגם אם נריץ, פה פאולה וליאון, נשאר. רגע, זה אגוזים? לנצח ביחד, כן. זה אגוזים עם מה? זה הרוטב אגוזים, בסוף זה צריך לצאת ככה. נכון, צריך אתם רואים, זה המרקם. כמו טחינה אגוזים. כמו טחינה אגוזים. יאללה, יש לנו דקה לסיום, אז תנו לנו בראש. אז בואו נשלם בראש. זה, מוצצים את הפלפל החריף, מוסיפים חומץ, יש לנו חומץ בפנים, נכון? אז בואי, שימי לי את הרוטב. בבקשה, איך דג גרוזיני הופך להיות מרוקאי בשביתה, סבבה? ואז את שמה למעלה את הפלפל החריף? כוסברה. זה בעצם גרוזוקאי. גרוזוקאי, מרוזיני. גם מרוזיני זה יפה. תקשיבו, אתם קוקרייזרים מהממים. בסדנאות שלנו, ולא רק תבואו, תראו מה עושים. בואי, בסוף כולם יודעים ללמוד, הרשת מפוצצת במתכונים. רואים את כולם עושים.
זה השמחה שאנחנו מביאות. רואים. אני רוצה לאכול את זה. חזקות, עם אנרגיה מרפאת יש לכם. נכון. האוכל שלכם הוא מרפא את הנפש. כי זה מה שאנחנו צריכים, לרפא את הנפש שלנו. עכשיו אני יכול לאכול דג חם, יאללה, פאולה, את רוצה לחלוק איתי? רגע, אני רוצה שלא יהיה פספס, דג בסדר. כאילו, איך לא אמרנו להם פשוט להיות מאחורי הקלעים ולהכין דברים במטבח המנצח? הבאתי לה, פאולה. היה חוסך לנו את כל הריב, פאולה. זה לא לפי חוקי הפורמט. אני יודע. אני רוצה עכשיו שתתאמו את השילוב שלי ושל עזרא ביחד. הנה, אנחנו הנה זה קורה. תואמים. פעם ראשונה שאני בנחת פה. זה טוב לי להיות. קודם כל, זה באמת להיות בנחת קודם כל, ולהיות עם פאולה ולאון זה בכלל מאחר. הדוד דגים אכלת, שילוב? היה שילוב כזה? וואו. מה זה, האגוזים הזה יחד עם החריף? איזה מושלם. מושלם. לא טעמתי כזה דבר. ובלי שמן. וואו. השמחה, ואוכל טוב, והוויה טובה, ובכלל להיות ביחד, ונשים וביחד, ובמקום כזה כמו אצל לילי. זה הכי מושלם. תקשיבו, באות בנות, מספרות סיפורים, אנחנו כל אחת יש לה את החיים שלה, אבל בסוף, הנשמה מתרכזת להכריח וללוב. תודה רבה ללילי בן שלום ולב הקדוש. אנחנו בהצלחה. תודה. אנחנו... איך קוראים לסדנה? איך קוראים לסדנה? עכשיו, מה אמרת? איך קוראים לסדנה? גרוזופאי, אוכל גרוזופאי. הם הקדוש לילי בן שלום, חפשו אותם. סיימנו להיום, אנחנו מזכירים לכם שהתוכנית הזאת, כל התוכניות נמצאות באפליקציה 12+. הערב, אני לא יודעת אם בין השורות הבנתם,